בית. מילה אחת, כל כך הרבה משמעויות. בחיים שלי לא באמת הכרתי יציבות. עברתי בין מקלטים, פנימיות, משפחות אומנה, מעברים בלתי נגמרים, גירושין, חושך, חוסר ודאות, וכל פעם ניסיתי לבנות לעצמי מחדש משהו שאולי ירגיש כמו בית. אחרי 7 באוקטובר כבר קשה לומר שבית הוא המקום הבטוח. אנשים נרצחו, נחטפו, נעקרו מהמקום הכי אישי שיש. ועדיין, בין חוסר ודאות להומלסות, יש משהו בקורת גג שנותן עוגן, ובעיקר כשאת אימא. שנים שאני עושה הכל כדי לתת לילדים שלי את מה שאני לא קיבלתי. בית חם, מכיל, יציב, בטוח, מכבד. ואז שוב העולם בחר בשבילנו, ושוב מעבר. מסע ארוך, מתיש, מלחיץ, מורת עצבים. יש מי ששאל אותי איך אני שומרת על רוגע, ואמרתי את האמת. אני לא רגועה, אני רק בוטחת. יש לי הסכם עם היקום, עם אלוהים. אני אתמודד עם הכל, אבל לא עם חוסר ביטחון לילדים שלי. והאמנתי בכל ליבי שנמצא את המקום שלנו. ובסוף מצאנו. הבית הזה הגיע, בדיוק בזמן, בדיוק כמו שצריך. ועכשיו אנחנו מנקים את הבית שאנחנו עוזבים. נפרדים ממנו בכבוד, מודים לו על כל השנים שנתן לנו מקום, ויוצאים לדרך חדשה, עם המון התרגשות ותקווה. תודה על מה שהיה, תודה על מה שעוד יבוא. באהבה ובאמונה, תמיד.